למה אנחנו נמצאים כאן למעשה הבוקר? לדבר על מכירה אחראית לסיגריות. כל חברה שרוצה להצליח צריכה לספק איזושהי ציפייה שיש לחברה, הסוסייטי שבה היא פועלת. בסופו של דבר אתה לא רוצה לראות את הילד שלך עומד עם סיגריה ביד. לכולם בלב יש את אותו אינסטינקט שילדים ובני נוער לא צריכים לעשן. זה נראה לא טוב. זה המובייל שלנו, יש לו שני צדדים. בתוך ערכת ההשקה תוכלו למצוא את אלון הקמעונאים. זהו סטנדרט הדלפק, הוא כולל תלויה. בנוסף יש לנו את הסטיקרים.